איך אתה חושב ששחקן יכול לא לתת להשפיע על פעולה פחות טובה תוך כדי משחק ולהמשיך לפעולה הבאה כאילו כלום לא קרה? זה אינדיבידואלי. שחקן א' עושה טעות, הוא אומר, שמע, ההורים שלי עכשיו מבואסים עליי בטירוף. שחקן ב' זה אני לא הולך לקבל יותר דקות משחק. אצל שחקן ג' זה הולכים להסתלבט עליי מחר בבית ספר. אני חושב שהשאלה היותר נכונה זה לא איך אנחנו, בטח שלא נמנעים מטעויות, כי זה לא אפשרי, וזה גם לא איך לא לתת לביטחון שלי לרדת, אלא איך אני מתאושש יותר מהר אחרי שאני עושה טעות. אני לא חושב שזה טבעי אפילו לא להרגיש איזושהי בסה או איזשהו כאב קטן כשאתה עושה טעות, בטח היא משמעותית. זה הדבר הכי טבעי בעולם. אבל אני חושב שספורטאי נמדד בבאמת כמה מהר הוא מצליח להתאושש אחרי שהוא עושה טעות. כי ההבדל הוא תאומי בין אם אתה עושה טעות בדקה עשירית ובדקה 50 זה עוד מלווה אותך, או אם אתה עושה טעות בדקה עשירית ובדקה 12 כבר מופיע את אותו השחקן שהיה. זאת מיומנות, זה משהו שצריך לפתח אותו. זה משהו שהוא חשוב לא רק לספורטאים, לכל בן אדם. היתרון זה שלאדם הממוצע הרגיל יש המון המון זמן להתאושש אחרי שהוא עושה טעות, ולך אין את הפריבילגיה הזאת, אתה צריך להתאושש עכשיו. אם לא תתאושש עכשיו, אתה תתאושש בספסל. כן. לכן אחת המיומנויות החשובות של ספורטאים בעיניי שצריכים לפתח כל הזמן, כבר מגיל קטן, זה היכולת להתאושש כמה שיותר מהר וכמה שיותר ביעילות אחרי שעושים טעויות.